חלק ראשון, הוראות היגיינה בזמן הקורונה. אף על פי שבאמת צריך היגיינה כל השנה, מידת הנקיות, אומנם מידת הנקיות זה הנקיות הנפשית, אבל הרמב״ם מורה נבוכים אומר שמצוות התורה מלבד הנקיות הנשמתית זה גם הנקיות כפשוטה הגופנית. והתורה רוצה שנהיה נקיים וכן הלאה. חוזר על זה פעמים רבות. ועוד ראשונים, משרד הבריאות נתן הוראות שלא יהיו התקהלויות יותר מ-100 אנשים, אבל הוא לא, לגבי ישיבות הוא לא אמר כלום, כי הוא מבין שזה הכרח. באוניברסיטאות אפשר ללמוד באינטרנט וכולו, בישיבות לא. ולכן גם אי אפשר להתפלל באינטרנט. בית כנסת, בית מדרש, אי אפשר. אבל צריך לשמור על היגיינה מרבית. כלומר, כוסות ששותים, אנא לרחוץ עם סבון לפני השימוש ואחרי השימוש. כך נוהג הרב דוד כהן כל השנה. אף אחד פה לא בדרגת הרב דוד כהן, אבל לפעמים יש תקופות, כמו בסרט ימי תשובה, שגם אדם פשוט מחמיר. למה הוא שוטף פעמיים? לפני, בגלל מי שלא מקיים והבטלחה כמוך, ואחר כך, כדי שהוא יקיים והבטלחה כמוך. הרב שלמה זלמן אוירבך היה עושה מקלחת לפני המקווה, אחרי המקווה. לפני המקווה, בגלל מי ש... כדי לקיים והבטלחה כמוך, ואחרי המקווה, בגלל מי שלא קיים והבטלחה כמוך. אז זה הפוך מהרב דוד כהן, נכון? אנחנו פוסקים כמו הרב דוד כהן. לכן לרחוץ לפני כן ואחר כך. וכפית שלוקחים סוכר וקפה וזה, לא כפית שאתה השתמשת בה. ובארוחה לקחת מזון מהצלחת המרכזית, עם, לא עם הכלים שלך, אלא עם כלים כלליים. וכן, מי שאוכל באמצע היום, לשטוף כלים, לא לשיר כמו כל השנה, צלחות עם אוכל מפוזרות בכל מקום. כל השנה צריך להקפיד על זה. קל וחומר היום. מי שמשתעל או מתעטש, אנא לשים ממחתה מול האף. ואם אין לו ממחתה, שיקח ממחתות. ואם אין לו, שישתעל בשקע המרפק. כדי לא להזיק לאחרים. הוא כבר אמר התוספות, כמובן במסכת בבא קמא, שיותר ממה שאדם צריך להיזהר לא להינזק, עליו להיזהר לא להזיק לאחרים. לא צריך להתחבק עם החברותא כל 5 דקות בגלל שהוא אמר תירוץ נכון.
אפשר לחבק בלב, לא חייבים לתת יד. נתת יד למישהו, לך לחוץ ידיים עם סבון. אנחנו לא יודעים מי מה וכו', ובוודאי אל תיגע במזון בגלל הדבר הזה. קושיה, האם הוראות משרד הבריאות הן לא מוגזמות? שתי תשובות. א', אנא מכל אחד לא להיות רופא. אנחנו יודעים שבמדינה הזאת כולם רופאים, כולם רמטכ"לים, כולם גנרלים, כמו בשיר של חיל הים, כל אחד הוא גנרל, משהו כזה. כל אחד יודע את הכל. ובכל זאת, התורה ציוותה לשמוע על הרופאים. רבינו הרמב"ן, שבעצמו היה רופא, בספר תורת האדם שער הסכנה, שאם הרופא גרם נזק למישהו, הוא פטור, בתנאי שהוא פעל על פי הרפואה המקובלת באותו זמן, באותו מקום. אם כן, לא אנחנו קובעים, אי אפשר שכל אחד יהיה רופא, בשביל זה יש משרד הבריאות. ב', אם שמתם לב, התפשטות המחלה במדינות העולם משתנה ממדינה למדינה. אף על פי שזה הגיע ל-81 מדינות. מה החילוק? איפה שהיו הוראות נוקשות, זה הלך, זה לא הגיע, או זה הלך והצטמצם. איפה שהיו הוראות רכות, זה התפשט. באיטליה הוראות רכות זה התפשט, אפילו בסין הוראות מאוד קשות, אכזריות, והצליחו למגר. לכן, זה לא המצאות של אנשים, צריך להיזהר בדבר הזה. לא להתחכם, אף על פי שלא רואים את החיידק, הוא קטן מדי, אבל הוא קיים. זה לא החיידק, הנגיף, הווירוס. וכמובן, צריך להתפלל, לעשות תשובה, אבל זה לא פותר. הרמב״ם, מסכת פסחים, פירוש של המשניות, שישה דברים שעשה חזקיהו מלך יהודה, שלושה הודו לו חכמים, שלושה לא הודו לו חכמים, גנז ספר רפואות. אומר הרמב״ם, אל תגיד השם מרפא, השם לא צריך טיפולים רפואיים. אם השם גזר שאדם ימות, הוא ימות עם טיפול רפואי. אם השם גזר שאדם לא ימות, הוא לא ימות בלי טיפול רפואי. אומר הרמב״ם, ככה אל תאכל בכלל. אם השם גזר שימות, הוא ימות גם אם יאכל. ואם השם גזר שיחיה, הוא יחיה גם אם לא יאכל. איזה חיסכון זה. לא צריך הספקה, לא צריך שטיפת כלים, אלא צריך תמיד. הברכה האלוקית היא שורה על מעשי האדם. למה אני ברך השם בכל אשר תעשה? יכול יושב בטל תלמוד למה אשר יעשה. עושה מתברך, אינו עושה, אינו מתברך. לכן, לא להתחכם על ההוראות של משרד הבריאות, של הרופאים, לעשות בדיוק. היגיינה. וראו היגיינה כל השנה. זה לא קל פה כי זה צפוף וקטן, אבל בכל זאת צריך. ا
המשרד הבריאות אוסר, ומשרד הדתות מתיר. מה, תפילה במניין? מה? לא, אמרתי משרד הדת, אמרתי קודם, משרד הבריאות לא התייחס לישיבות. והסברתי גם למה. כי איפה שיש הכרח, הוא לא אוסר. ופה זה הכרח. יש מקום, זה אמרתי בהתחלה. אבל, לכן הוספתי מיד, אמנם זה הכרח, אבל צריך מאוד להחמיר בענייני היגיינה וניקיון וכו'. כידוע, המגפה השחורה, המוות השחור, הרג בין רבע אירופה לחצי אירופה, ולא פגע בתוך ייסורים נוראים, ולא פגע ביהודים. כי היהודים כל הזמן רוחצים ידיים ומתרקלחים ומתרחצים. אז האשימו את היהודים שהם הרעילו את הבארות, עשו להם פוגרומים, מכירים כל זה. המגפה השחורה הגיעה בגלל שהגיעו הרבה עכברים. והגיעו הרבה עכברים כי הרגו את החתולים. והרגו את החתולים כי החליטו שחתול זה בעל חיים סטני. רואים עליו מיד בעיניים שלו. אכן הרגו את כל החתולים והגיעו את כל העכברים. העכברים הם מובילים מחלות בצורה נוראה. אבל פי שהם בעצמם לא נפגעים. אגב, גם הפלישתים, העכברים חיסלו אותם, ואותנו לא. לכן היו להם עכברי זהב, הפלישתים. וגם היו להם תחורי זהב. כי כשהם הלכו לשירותים בשדה, העכברים באו מלמטה, נשכו להם בתחורים. אז היו להם תחורי זהב ועכברי זהב. ולנו לא, כי אנחנו אנשים נקיים, והיה מחנך הקדוש, וכיסית את שעתיך, וכו' וכו'. טוב, עד כאן חלק ההיגיינה בישיבה. יש אנשים ששואלים, הרי אין מקרה בעולם, נכון. אם יש קורונה, סימן שזה השם עשה, נכון. ומה שהשם עושה יש לו סיבה, נכון. אפשר לדעת מה הסיבה? מה הוא רוצה לומר לנו? מה הוא רוצה ללמד אותנו? תשובה, איננו יודעים. אמנם אמרנו שפה, כל אחד גנרל, כל אחד רופא, גם כל אחד נביא. אבל זה לא ככה. אין לנו נביאים, ואיננו יודעים. וגם כשהיו נביאים, לא תמיד ידעו. כי נביא, הוא רק יודע מה שהשם אומר לו. ואם השם לא אומר לו, גם הנביא לא יודע. ושאול לא ידע אם לצאת למלחמה או לא, כי אין חזון נפרץ, כי אין נביאים.
אומר, אני לא יודע למה. אמנם יש ראשונים שיודעים למה. הם גם מובאים במצודת דוד. רש"י מכיר את זה, ובכל זאת אומר, הוא לא יודע למה. אלה הם השערות. לא יודעים. יודעים למה, בגלל החטאים. כן, איזה חטאים? יש כל כך הרבה. לך תבחר. אז גם כשהיו נביאים, מה שהשם לא אמר, לא ידעו. ירמיהו הנביא לא ידע שהרעילו את, לא, את האוכל בנתות. השם הציל אותו, אבל הוא לא ידע. יעקב אבינו היה נביא, לא ידע איפה יוסף. יצחק ידע, יעקב לא ידע. אז למה יצחק אבינו לא אמר ליעקב אבינו? יצחק אבינו אמר, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ידע, הוא מקטיר את הכתובת, בסדר? לא צריך אותי. הוא לא אמר לו, יש לו סיבות. עכשיו, השאלה הזאת, שאנחנו לא יודעים למה, וזה השאלה על כל המחלות. זאת לא המחלה היחידה בעולם. כל כמה מתו תוך שלושה חודשים? 35,000. וכמה מתים כל חודש ממחלות בעולם? 1,000,000. שלושה חודשים, 3,000,000. 3,000,000 זה יותר מ-30,000, אוקיי? הרבה מחלות. כמה מתים מאיידס כל חודש? 100,000. כמה מתים מאלכוהול? 200,000 כל חודש. ממחלות עקב אלכוהול. כמה מתים מעישון כל חודש? 400,000. אז יש עוד מחלות. אחד הוא שאל אותי שאלה, הוא אומר, חליתי בשפעת החזירים. כמה מתו משפעת החזירים? 40,000,000. אוקיי? שפעת אסיאתית, 1,500,000. מתים משפעת רגילה הרבה. בארצות הברית כל חודש, כמה עשרות אלפים. בארץ פחות, כנון, ברוך השם. השם ברא מחלות. היה יכול לברוא עולם בלי מחלות, ברוא עולם עם מחלות. למה הוא ברא מחלות? כדי שנעשה תשובה. כדי שנעשה חשבון נפש. שכינה למרשותיו של חולה. כי השם מציל אותו. וגם יקב שהוא חולה, ומים הוא חושב, הוא מבין דברים. אז השם ברא מחלות. וגם שאדם לא ימות פתאום, אז אין לו זמן לעשות חשבון נפש. הוא חולה, יכול לעשות חשבון נפש. לכן השם ברא מחלות בעולם. ועד שאתה שואל על מחלות, למה השם ברא צרות? המחלות זה לא הצרות היחידות. כמה מתים מצמא, ילדים, כל חודש? 1,000,000. מתים לא מצמא, מרעב. מתים מרעב. 34,000 ליום. זה גם צרה. יש מלחמות, יש צונאמי, מתו 200,000. אמנם הרמב״ם מסביר במורנו ברוכים ג' י' ב' שהעולם הוא רובו טוב. הרוב לא מתים ממחלות. מהקורונה רק מתים 3-4% ממי שחולה קורונה, ולא כל אחד חולה קורונה, לא כל מי שבבידוד, ולא כל אחד נכנס לבידוד. אבל יש צרות בעולם. רבינו, בספר הישר, העולם הוא גט לאות. הרמב"ם אומר, מורה נבוכים, מנטר בריחות, ג' י' ב', שהטוב מרובה על הרע. הרבה, הרבה, הרבה מרובה על הרע. אבל בעולם יש צרות.
למה יש שרות? לא יודעים. לעשות תשובה, אבל למה יש שרות לזה ולא לזה? צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אנחנו לא יודעים. הקדוש ברוך הוא יש לו חשבונות של נשמות. לפני הנשמה, מה קרה לה לפני שנולדה? מה יקרה לנשמה אחרי שהיא תמות? אנחנו לא יודעים. בספר השגחה פרטית של האדמו"ר הרב, אחר תשמע, הוא אומר, הצרות שבעולם הזה לעומת הגיהנום אתה יוצא בזול, מאוד בזול. הוא גם כתב ספר על שמירת עיניים, איך זה נקרא? חוברת קטנה. מה? הרב רטה. לא, הרב? הרב אהרון רטה. הוא אומר, לעומת הגיהנום, אתה יוצא בזול. ככה הוא כותב בספר השגחה פרטית, שהוא כתב באמצע השואה. השואה, לעומת הגיהנום, אתה יוצא בזול. אם כן, אנחנו לא יודעים למה פלוני ולא אלמוני, למה יש צדיק ורע לו. הנביאים שאלו ולא קיבלו תשובה. משה רבינו שאל, מסכת ברכות דף זין, מחלוקת, קיבל תשובה או לא קיבל תשובה. אז זה יפה מאוד שמדי פעם אדם שואל אותי למה יש לי צרות, הוא מעריך אותי יותר מהנביאים, אפילו יותר ממשה רבינו, כי משה רבינו ספיק אם הוא ידע, והוא בטוח שאני יודע, זה מאוד מנפח את האגו, זה, אני אוהב שאלות כאלה, שזה עושה אותי כחכם עדיף מן אבי, וזה, טוב, בקיצור, אנחנו לא יודעים, אבל, כן, מה רוצה לשאול? אפשר לומר את התפילה נגד קורונה, אפשר לומר תהילים. תהילים זה גם נגד קורונה, נגד כמו שאתה רוצה. כתוב בשלה שיום אחד התגלה לרב העיר זקן בחלום ואמר לו, עוד היו פוגרומים כל הערים מסביב ופה לא היה, כי יש פה איש אחד אומר תהילים כל יום והוא הציל את העיר, והאיש הזה מת. תגיד לכולם שיעזבו מיד את העיר. אמר לכולם, חלק האמינו עזבו, חלק נשארו ונהרגו. ככה השלם מספר. אז אפשר לומר תהילים? כל הדורות עשו, אמרו תהילים. אפשר לומר תפילות אחרות, אבל יש תהילים. אפשר לסמוך? כל תפילה היא טובה. אדם מותר לו להתפלל מה שהוא רוצה. מותר לו גם לחבר תפילות. 18 אתה לא יכול לחבר לאחר 18. אבל אם אדם רוצה, יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא מה שהוא רוצה. אבל מי שחיבר את זה, גם אם הוא גאון וצדיק, דוד המלך יותר. לכן, לא צריך להמציא את הגלגל. אז לפעמים, תפילה לפני יציאה לקרב, גם זה אפשר לומר. צייני והמלמד ידי לקרב, אצבעות על המלחמה, בסדר. תפילה לפני הקרב, תפילה לשלום המדינה, בסדר. רוצים שיהיה יותר ברור. אבל סיכום, אפשר לומר, כל תפילה שרוצים, הקדוש ברוך הוא שומע תפילות בכל השפות, הוא אפילו מבין סינית. ועובדת, תסתכלו בגמרא, זה ממש סינית לפעמים. אבל יותר טוב מי שמתלבט תהילים, כן? חתונה
לא לדחות. בגלל שלושה נימוקים. נימוק ראשון, לא דוחים חתונה. אלא אם כן יש אילוץ ממש. ב', אפשר לקיים חתונה עם ציבור מוגבל. אז מה בכך? איפה כתוב שחייבים להיות בחתונה הרבה אנשים? אדרבה, מעט אנשים, קטן, אינטימי, חמוד, גזרות ועד ארבע ארצות ותדקנות שום. מותר לך להזמין לחתונה 20 אנשים, לא יותר. אם אתה מרוויח יותר מ-100 פלורים לחודש, אתה יכול להזמין 30 אנשים. אבל בתנאי שאתה נותן להזדקה 30 פלורים. אם אתה מרוויח 200 פלורים, אתה יכול להזמין 40 אנשים. בתנאי שאתה נותן להזדקה. אל תזמין הרבה אנשים. אין לך כסף לזה. יש לי חבר מהשבט, אני. התחתן, הזמין אותי לחתונה, בחדר של המועצה הדתית בירושלים, שנתנו לו חינם, עם עוד 10 חבר'ה מהשבט, בקבוק יין, בקבוק מיץ, ועוגיות. והניסויים החזיקו. הרבה שנים הניסויים החזיקו. איפה כתוב שצריך להזמין את כל הגדוד? אשכנזים. בפולניה היו מאוד עניים, לא יכלו לעשות חתונה, לא יכלו. אז עשו חתונה חצי שעה לפני כניסת השבת, רווח כפול. מי שגר רחוק לא יבוא, וסעודה יהיה סעודת ליל שבת. כשהייתי בקיבוץ, אחד התחתן, שניהם מהקיבוץ, הם היו סטודנטים באוניברסיטה. התביישו, אמרו, אנחנו לא מרוויחים כסף. אנחנו לא רוצים שהקיבוץ יוציא עלינו כסף. אבל בשביל זה הכל כסף של... זה הנימוק השני. בנימוק השלישי, אתה דוחה. עד מתי אתה דוחה? אתה לא יודע. אי אפשר לנבא. אמנם הווירוס הזה הוא במיטבו בשמונה מעלות פסיק שש. יחם. זה יכה אותו. אנחנו מקווים. אני מקווה שהוא יודע מה שאני אומר עכשיו. זה שיש לו אמונת חכמים, אז זה הווירוס הזה. אבל אנחנו לא יודעים. אם כן, א', לא דוחים חתונה אם אין הכרח. ב', אתה לא יודע עד מתי. ג', אינטימי קטן. לא חייבים להזמין כולם. מילא לא רוצים להזמין כולם, רק אין תירוצים. עכשיו יש תירוץ, קח את הוברוגז, הוא לא הזמין אותי, כן הזמין אותי וזה, ואתה בא לחתונה שלו, לא, למה? אנחנו ברוגז, למדתם ברוגז, לא יודע, זה כבר 200 שנה, אף אחד לא זוכר למה, כן. בתנאי שזה נפרד לחלוטין. הדוס הזה תופס טרמפ על הקורונה וזה. אולם גברים, אולם נשים. עכשיו, כיוון שפטור ללא כלום אי אפשר, ואנשים שואלים בכל זאת למה יש קורונה. אני מוכן לומר השערה, אבל בתנאי שמראש אני אומר כמו רש"י, אני לא יודע. זהו. זה מזכיר סיפור.
על טיטוס. נסכת גיטין ונווה ועמוד ב', סוגיית החורבן. שהתגאה על הקדוש ברוך הוא. ואמר, אלוהיכם, אין לו כוח, אלא בים. אמר לו ריבונו של עולם, רשע בן רשע, רשע בן עשיו הרשע, בן בנו של עשיו הרשע, בריאה קלה, יש לי בעולמי, ויתוש שמה, עלה ליבשה, ותעשה עמה מלחמה. עלה ליבשה, נכנס לו יתוש לתוך המוח, והרג אותו. מה זה נוגע לענייננו? ופה זה יותר. זה לא יתוש. זה אפילו לא חיידק. זה וירוס. דק אל דק עדי נבדק כזה יצור אפסי. האדם בזמן האחרון, כמה מאות שנים, וזה הולך ומחמיר, הוא חושב שהוא אלוהים. הוא מחליט מה טוב, הוא מחליט מה רע, מה שנקרא רלטיביזם מוסרי, מה שנקרא פוסט מודרנה, הוא במקום אלוהים. אין אלוהים, הוא אלוהים. ואלה שמאמינים באלוהים, הם מאמינים באלוהים בצלם האדם. לא האדם בצלם אלוהים, שצריך ללכת בדרכיו, לא. האלוהים, אני, איך קוראים לזה? מפרמט אותו, כדי שיהיה כמוני, האלוהים. אתה חושב שאתה בא לבית על האלוהים, אתה בעל גאווה, כי אתה שולט עם הטכנולוגיה שלך עצומה על העולם, וההייטק, והמחשור, והחשמל, והאלקטרוניקה, ויש לך נשק אדיר, ויש לך כלכלה עצומה, ויש לך הצלחות עצומות. כן, אני אשלח לך גיניק איתי, ונראה מה תעשה נגדו. אדם בעל גאווה מנופח, נראה אותך. עם כל מה שיש לך. רבי, מאיפה זה בא לי? מרבי יונתן אבשיץ. או מהרמה. שהמלך שאל אותו, מה יותר חזק, האדם או הטבע? אמר הטבע. אדם בונה בזה, איזה רעידת אדמה קטנה, איזה רוח, פלאץ'. הכל נהרס. אז אתה, אדם הוא כל כך בעל גאווה, כל כך מנופח, כל כך יודע את הכל. כבר ראיתם את פוטין, איזה בעל גאווה. כבר ראיתם את טראמפ, איזה בעל גאווה. וכולם בעלי גאווה, וכולם יודעים את הכל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שולח לרקיזיקתת. נראה אותך. בן אדם, מה אתה יכול לעשות נגדו? איה חוכמתך, כל חוכמתך תיבלע. ככה אני חשבתי, אבל האמת היא שאנחנו לא יודעים למה. טוב, נקווה בעזרת השם להתרפא במהרה בימינו.